And we have that chilling new video of the mid-air disaster. האם בואינג נמצאת במשבר החמור ביותר שלה מאז ומעולם? זה לא רק אירועי המאקס משנת 2019, אז התרסקו שני מטוסים באופן כמעט זהה בתוך ארבעה חודשים. שתי התאונות ב-2018-2019, אחת באינדונזיה, אחת באתיופיה, שנהרגו בהם הרבה אנשים. בסדרה של התקלות שהיו בבואינג 737 מאקס, ואחרי שתי ההתרסקויות שהיו לפני הקורונה, המטוסים האלה קורקעו למשך תקופה ארוכה. לאחרונה גם הקרן העולמית לבטיחות טיסה מזהירה משעננות ומשחיקה של תרבות הבטיחות והחלשות שולי הבטיחות, דבר חריג מאוד בעולם התעופה. יש פה איזשהו תהליך של מתיחת הגבול של המטוס הוותיק והטוב הזה, 737, אל מחוזות פחות טובים. The entire terrifying experience still has Quang Tran and his friends in disbelief about what happened just feet from where they were sitting. לפני חודשיים עוד אירוע יותר מחריג. Terror at 16,000 feet caught on cell phone video. 5 בינואר, במהלך טיסה 1282 של אלסקה איירליינס, פשוט התעופפה הדלת במהלך ההמראה. The chilling footage captured by a man seated in the middle seat directly behind the part of the Alaska Airlines Boeing 737 Max 9 aircraft that failed en route from Portland, Oregon to Ontario, California. אז החקירה של ה-FAA העלתה ממצאים מטרידים במיוחד. החקירה של האירוע הזה הובילה לממצא שבעצם הברגים שהיו אמורים להחזיק את הדלת הזאת במקום בכלל לא הותקנו בשלב היצור. והמשך החקירה העלה שלבואינג יש בעיה בבקרת האיכות על המטוסים שהיא מייצרת, בין היתר כי היא הוציאה חוצה לספקי משנה מתוך רצון להתייעל את הייצור של הרבה מהרכיבים שמותקנים אצלה במטוס. ברגע שאתה מעביר את הפיתוח של הדברים האלה לגורמים חיצוניים בכל מיני מדינות שחלקן נחשבות עולם שלישי, אז התוצאות שאתה מקבל הן לצערנו הרב דרמטיות. בעקבות התקרית קורקעו כל המטוסים מדגם בואינג 737 מקס 9 לצורך בדיקות. כבר בחקירה ראשונית נקבע כי כאשר המטוס עזב את המפעל, היו חסרים לפחות ארבעה בריחים של דלת המטוס. עכשיו, לאור התקלות האחרונות, הדלת שעפה מהמטוס במטוס של אלסקן, וחקירות שה-FAA עשה בבואינג, נדלקו הרבה מאוד אורות אדומים, והרבה מאוד חברות עכשיו ממש נמנעות מרכישה של מטוסים שלהם. ג'ון ברנט עבד בחברת בואינג 30 שנה. הוא היה מומחה לבקרת האיכות וחשף את ההתנהלות מאחורי הקלעים בחברה. Back in 2012, Boeing started removing inspection operations off their jobs. So it left the mechanics to buy off their own work. שלשום נמצא מת בחניון של בית מלון לקראת עדותו כשהוא ירוי בראשו. הוא אמור היה להיות עד מרכזי במשפט נגד בואינג, ייתכן שיתאבד למרות שעורכי דינו חושבים אחרת. What we're seeing with the door plug blowout is what I've seen with the rest of the airplane. As far as jobs not being completed properly, inspection steps being removed. אבל זה לא נגמר שם. I was sleeping at the time. When it dropped, I felt like a massive sensation. But my neighbor, I looked and he was on the ceiling. Another guy cut his arm pretty bad. Another guy hit his head. שום שוב אירוע מטריד ובעיקר מוזר. עוד מוקדם לקבוע מה בדיוק קרה שם, אבל הפעם דרימליינר, בואינג 787 שנוחת בניו זילנד, 50 נוסעים נפגעו, החקירה כבר החלה. מדובר על מגוון תקלות שונות, ואולי דווקא זה, עד כמה שזה יישמע מוזר, מעודד חלק מהמומחים. כלומר, ייתכן שמדובר על רצף או סדרת תקלות אקראית. אנחנו רואים כל מיני אירועים שונים, מתחום אחר, במקום אחר, אני לא ממש רואה איזשהו קשר בין הדברים, ולכן זה יותר נשמע לי כמו משהו אקראי או רגישות יתר. הנטייה הטבעית היא להגיד משהו בפליי ביי ווייר הזה, בטיסה הממוחשבת השתבש, אבל בהחלט יכול להיות שזה ייפול בחזרה לקטגוריה שאנחנו מכירים של טעות אנוש כזו או אחרת. בשבועות האחרונים בואינג פיתרה את הממונה על תוכנית הייצור של מטוסי הבואינג 737 מסדרת מקס, לאחר התקרית של אלסקה איירליינס, אבל אין ספק שבכל העולם מביטים עכשיו על מטוסי הנוסעים האלה, הפועלים כמעט ללא הפסקה, בתקווה שאחוז ושיעור התקלות שעלה יחזור
למספרים נמוכים הרבה יותר.